כן, חברים, שאלות אחת לשאלות. שי. סיכום של המשחק, איך השבירה אחת בכל מערכה, אני רוצה לסגור את העניין. כן, אני חושב שזה מודש מאוד קשה לשחק, אנחנו מהיר, קצת יותר מהרגיל, ושנינו קשה. אני חושב שסך הכל שחקתי טוב, רק את הנקודות החשובות. היה משחק, הוא שחקן נורא בכלל, ובמודד השבועות שחקתי קצת יותר טוב ממנו. טוב, היה כמו שאמרת, שבירה אחת, וזה היה נראה קצת אולי יותר קל מאשר התוצאה, כי בצד שלישי היה לו ברייקפוינט, והקטי סוף שני אייס, ואם זה בחוץ, אז אני יכול להיות תודה למגרש. אותו דבר גם בסט הראשון, היה שתי ברייקפוינט היו לו, ואני שמח שלא נשברתי היום, ואני חושב שהסרב לא הקטי בעוצמות אולי גבוהות, אבל נכנסתי, הקטי סרבים נכונים, אולי גם לא יודע כמה היה החוצים של ברייקפוינט. בסרב הראשון, אבל קטי זה סרבים במקומות שהוא לא קרה. אמרת על הסרב, אבל זה שואל אם אתה זוכר מתי הפעם האחרונה שלא נשברת במשחק של 5. אולי נגדו, על הדשא. לא, סתם. שינית משהו בסרב? פשוט הוא מעקה הרבה מאוד סרבים כל יום. השנה בכללי, לפני תחילת השנה, שינית משהו? קצת, כן, שיניתי משהו, אבל משהו קטן שזה אצלי, זה לא שישים לב לזה. זה מומנט שחוזר מהמשחקים האחרונים בכלל. איך? זה חוזר כל המשחקים שאנחנו רואים עלו תוצאות. כן, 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 זה קצת עובד לטובתי השנה, אבל כל שנה ניסיתי לשנות קצת משהו בסרב. אני חושב שהסרב בכלל, והסרב העולמי הוא אחד הדברים הכי חשובים עכשיו, ואני לא עומד על 90, אז אני צריך יותר להחליף באחוזים יותר גבוהים, ולשחק יותר נכון אחרי הסרב, במכה השנייה, ולחשוב קצת יותר על מה הוא, לאן אני חושב שהוא יקר, רק יאו לאחור, לאן הכדור הבא יבוא. אז ככה שאני חושב שעל הדברים האלה אני עובד יותר מאשר על הסרב. אני מבחינתי, נכון, יש לך דבר לשחק פה, או לכל דברים אחרי כל העולם? האמת שהייתי מאוד לחוץ כל השבוע, ולא הרגשתי נוח על המגרש, אני חושב שגם בטח הוא לא הרגיש. מי זה? אני חושב שגם הוא לא הרגיש כל כך טוב על המגרש. זה מוריד קצת את הביטחון שהיה לי. אנטי, שאלה, אנטי, שאלה. אני יכול לדבר. לא, ככה שאני חושב שהיו לי הרבה משחקים טובים בחודשיים האחרונים, באמת חוץ מהשבוע האחרון, שקצת במיאמי, שהייתה לי הגלה די טובה, ולא שחקתי טוב, לא שחק יותר טוב כלמנט, אבל סך הכל אני חושב שהיו לי והיו לי חודשיים טובים, היום גם בסדר. כן. דודי, שיחקת נגדו בווימבלדון בשנה שעברה, לקחת משהו מהמשחק הזה? זכרת איך הוא משחק? כן, בטח. כן, זכרתי שהפורם שלו כמובן הרבה יותר טוב, והוא אוהב ללכת בסרב הראשון הרבה החוצה לפורם שלי, והוא עדיין עשה את זה. זכרתי שאני צריך לקחת לו הרבה ספייסים, למרות שלא עשיתי את זה היום מספיק. וזהו, לא לתת לו לשלוט בנקודות, למרות שהוא שלט בדי הרבה נקודות מהמשחק עם הפורם שלו, שחקתי קצת פחות בסט ממה שהייתי בסרב. שיחקת בכוונה, שיחקת היום על אחוזים, נתת לו לעשות את הטעויות? כן, אני חושב שהמגרש הזה עוזר לי, גם עם הסרף, גם עם הסלייץ, גם כדור שאני מנסה לקחת יותר מוקדם ועוזר לי, אז לא ניסיתי ללכת על הקווים יותר מדי ולנסות לדחוף אותו אחורה מהבית. תנו לי סיכויים להמשך המפגש הזה? אני חושב שאנחנו... הייתי חותם על נקודה אחת ביום ראשון, לא נראה לי אם נפעל טוב. הסיפורים שלנו טובים עכשיו, כי השחקן הזה, מג'אדו, לא נצטרך הרבה השנה, הוא גם לא הכי אוהב את המגרשים האלה, אז ככה שאני מאמין שבאתו יכול לנצח אותו בפגיעות המשחק הזה. וגם אם הוא לא נצח, אנדי ויוני זה כמעט נקודה בטוחה, וביום האחרון, גם אני, גם וייטו, אני מאמין שאנחנו נביא טניס טוב בשביל להגיע כבר שוב למפגש, שוב לנסות לעלות הרבה יותר. כן. דודי, שנייה,
שוב נראה קדימה לעונת החמר. נרשמת לצ'לנג'ר ברומא בשבוע של מונטה קרלו, ואתה מדורג שם ראשון. מה התוכנית שלך לטורניר הזה בכלל עונת החמר? אתה מתכוון לשחק בכל הטורנירים הגדולים? כן, חוץ ממונטה קרלו, כמו שאמרת, כי לא נכנסתי ולא רציתי להתחיל במוקדמות לתחרות גדולה, אז רציתי לשחק צ'לנג'ר על החמר. השנה אני משחק רק על החמר כל החודשיים שיש, כמעט חודשיים שיש על החמר, מה שלא עשיתי בעבר. משחק צ'לנג'ר רק בגלל שאין לי מספיק רבי אמון פה בארץ ולא רוצה לצורה אשר לתחרות גדולה, אז אני מקווה שיהיה לי כמה משחקים בצ'לנג'ר ברומא ואז אני אמשיך לתחרות גדולות. עוד שאלות? תודה רבה.